הממשלה הזאת יודעת את זה ומרשה לעצמה לקחת כמה שיותר בשביל הסחטנות הפוליטית של המפלגות שבוחרות בה, שחברות בה. סחטנות פוליטית. מפלגות סקטורליות שדואגות לאינטרסים צרים ופרסונליים. בדיוק כמו אותו ילד שהסיר את העלים מהעץ, ככה הממשלה הסירה את ידה מתוספת תקציבית עבור ניצולי שואה. כן, במקום להעביר 14 מיליון שקל חצופים שכמותכם לכספים קואליציוניים, יכולתם להוסיף כסף בצורה אקטיבית עבור ניצולי שואה. תתביישו לכם. אתם בכלל מבינים מה זה ניצול שואה? מה זה ניצול שואה שאין לו כסף לתרופות? אין לו כסף לאוכל? אז 14 מיליארד שקל בשביל כל מיני גורמים קרובים אליכם יש כסף, אבל לניצולי שואה אין כסף. תצאו מהבועה מה שלכם, תלכו לראות מה זה ניצול שואה.